תרגול אחרון, מזל טוב לכולנו. תרגול הזה הוא מדבר גם כן על נושאים שכבר דיברנו עליהם בזווית מבט מסוימת. אנחנו עוד פעם מדברים על תכן במישור התדר, ואנחנו מדברים על רשת פיגור פאזה. אז דיברנו כבר על רשת פיגור פאזה, דיברנו על תכן בעזרת רוט לוקוס. עכשיו אנחנו מדברים עוד פעם על רשת פיגור פאזה, מתוך הסתכלות דרך מישור התדר. אוקיי, כבר התחלנו את ההסתכלות על מישור התדר בתרגול הקודם, כשדיברנו על רשת קידום פאזה. אז אני אחזור קצת למה שראינו בתרגול הקודם, כשדיברנו על רשת קידום פאזה בעזרת מישור התדר, אז ראינו את השרטוטים שאנחנו רואים כאן בשקף הזה. בעצם ככה נראית רשת קידום פאזה במישור התדר. אוקיי, אז יש לנו קודם כל את האפס שבא לפני הקוטר. האפס הוא גורר עלייה בבודה של המדבר. והקוטב גורר ירידה שמתקזזת עם העלייה. אז בסך הכל אנחנו מקבלים שהאזור בין ה-0 לקוטב מתקיימת בו איזושהי עלייה מסוימת, ואחר כך התייצבות. ויותר חשוב, הרשת הזאת, רשת הקידום, היא מקדמת לנו את הפאזה. כלומר, היא לוקחת איזשהו אזור מסביב לקוטב ול-0, והיא מגדילה לו את הפאזה. וזה היה טוב, כי בעצם רצינו לקבל יותר פאזה בנקודה של הקרוס-אובר. זאת אומרת, אנחנו ניסינו להנדס את האפס והקוטב של רשת הקידום ככה בתרגול הקודם, שאנחנו נקבל כמה שיותר פאזה בתדר קרוס-אובר, כי בתדר קרוס-אובר אנחנו מודדים את שולי הפאזה של המערכת, ובדרך כלל אנחנו רוצים לקבל שולי פאזה כמה שיותר גדולים, כדי להיות כמה שיותר חוקים מחוסר יציבות. אז הזכרתי לכם עכשיו את המשמעות של רשת קידום פאזה במישור התדר, שהיא נועדה כדי להגביל את ה-phase margin. אבל עוד לפני זה אנחנו ראינו מה רשת קידום עושה מבחינת תכן כשאנחנו עובדים עם רוט לוקוס. אז ברוט לוקוס אנחנו מסתכלים על מיקומי הכתבים בחוג הסגור, ואנחנו ראינו שרשת קידום פאזה מסיטה את כל הרוט לוקוס שמאלה. זאת אומרת, היא מאיצה את התגובה הזמנית של המעטפת האקספוננציאלית של התגובה של המערכת למדרגה. אוקיי? אז אני מזכיר לכם, כשאתם רואים שאלות שמבקשים לכם לתכנן מערכת, והפרמטרים שנותנים לכם זה פרמטרים על התגובה הזמנית של המערכת, אז הכוונה היא שמהפרמטרים של התגובה הזמנית אתם תסיקו את המיקומים הרצויים של הכתבים הדומיננטיים בחוג הסגור, כן? אנחנו הוצאנו כללי אצבע, כל מיני כללים שאפשר בעזרתם מתוך דרישות על הזמנים של המערכת ES, TP, Overshoot, כל מיני כאלה, הגענו לדרישות עבור מערכת מסדר שני, או דמיית סדר שני, מה מיקומי הכתבים בחוג הסגור, ואז אנחנו יכולים בעזרת תכן רוט לוקוס לתכנן את הרוט לוקוס ככה שהוא יעבור בכתבים הדומיננטיים, ואז לבחור את K ככה שהוא לא רק יעבור בכתבים הדומיננטיים, אלא ממש אלה יהיו הכתבים הדומיננטיים. אז כשיש לכם דרישות על TS, TP, Overshoot, הכוונה היא שתעבדו בתכן רוט לוקוס, וכשאתם רואים דרישות כמו Omega Crossover, או אפילו אומגה בנדוויץ, שאפשר לתרגם אותו לאומגה קרוסאובר, כמו שראינו בתרגול הקודם, ועל פייז מרג'ין, אז כנראה שהכוונה היא שתעבדו בעזרת תכן במישור התדר. זאת אומרת, לא צריכים להגיד לכם בשאלה, פה תעבדו בשיטה הזאת ותוך תעבדו בשיטה הזאת. אני מצפה שלפי הנתונים שאתם מקבלים והדרישות המערכת שאתם מקבלים, תבינו איך יותר רגיוני לתכנן את המערכת. אז זה היה רשת קידום. אז רשת קידום, ראינו המבנה שלה הוא בצורה של K, 0 כקוטב, כשה-0 הוא יותר קרוב לראשית מהקוטב, לכן Z חלקי P קטן מ-1. עכשיו, ברשת פיגור, ההבדל הוא שאין לנו K, שכופל אותה,
וגם ה-Z עכשיו הוא גדול מפי. זאת אומרת שהקוטב יותר קרוב לראשית מאשר ה-0. ולכן הדיאגרמות בודה נראות ככה, בדיוק הפוך ממקודם, כי ראשית אנחנו פוגשים את הקוטב, שהוא יוריד לנו את ההגבר, ואחרי זה אנחנו מוגשים את האפס שהוא ייצב לנו את ההגבר. זאת אומרת, אנחנו מקבלים הורדה של ההגבר. מה הורדה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים הורדה של הפאזה. אוקיי? זה בניגוד לרשת קידום. עכשיו, מה טוב ברשת הזאת? הרי אם מורידה פאזה, במקום לעלות פאזה, הרי אנחנו תמיד רוצים פייז מרג'ין גדול. אז מי יכול להגיד לי מה טוב בה? רוחב סרט? אתה אומר רוחב סרט, זה גם נכון, וגם מה שאנחנו רואים פה זה כבר נותן רמז, שההגבר באיזשהו F ל-0 הוא Z חלקי P. נכון? כי אם אני מוסיף כאן, אני מציב כאן במקום ה-S עם האפסים, אני מקבל שהתמסורת של הפיגור היא Z חלקי P, ש-Z חלקי P הוא גדול מ-1. זאת אומרת, אנחנו מקבלים כאן איזשהו הגבר, גדול מאחד בתדרים נמוכים, וזה יכול לעזור לנו. זה יכול לעזור לנו, למשל, כמו שכבר ראינו את השימוש של רשת פיגור, כמשהו שעוזר לנו לשפר את השקיעה של המערכת במצב מתמיד. במצב מתמיד, התדר הכי חשוב הוא תדר ה-DC, כש-S שואף ל-0, אנחנו גם מכירים את זה מכלל הערך הסופי, שראינו כשדיברנו על תגובת המצב המתמיד של המערכת, וככל שההגבר שם הוא יותר גדול, אז תהיה פחות שקיעה. אנחנו גם נראה את זה כאן. אנחנו זוכרים את הביטויים לשגיעה, שפיתחנו כבר בעבר, אז יש לנו כאן, הכי שמאלי זה השקיעה עבור כניסת מדרגה, אז אתם רואים שאם במקום ה-G המקורי יש G כפול ה-H של הפיגור, אז אנחנו מקבלים כאן במקום סתם G, G כפול ה-H של הפיגור, אבל כבר הצבנו S שווה ל-0 עבור הפיגור לפחות, אז קיבלנו כאן מספר יותר גדול ממה שהיה קודם, כי Z כפול P הוא, Z חלקי P הוא גדול מ-1, סליחה. ולכן כל השגיאה קטנה. אותו הדבר אפשר להגיד גם על השגיאת ריצה וגם על השגיאת תאוצה, כמו שאתם רואים כאן. כל השגיאות הן קטנו. כמובן שאם השגיאה מראש הייתה 0, היא נשארת 0, ואם היא הייתה אינסוף, היא נשארת אינסוף, כי זה רק הקטנה בפקטור, אבל אם השגיאה הייתה סופית, אז היא קטנה בעוד פקטור של Z חלקי P, עבור ריצה ותאוצה, ועבור מדרגה, אז לא בדיוק Z חלקי P, כי יש כאן עוד את הפלוס 1, אבל אם הפלוס 1 הזה הוא זניח, אז אפשר להגיד שזה גם כן השתנה בפקטור של Z חלקי P. אז הדברים האלה כבר יחסית דיברנו. והבעיה, כמו שאמרתי שיש כאן משהו בעייתי, זה שרשת הפיגור היא מורידה פאזה. ואז זה יכול לפגוע בפייס מרג'ין, זה יכול לפגוע ביציבות של המערכת, לקרב אותנו לעבר חוסר יציבות. אז איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת? מרחיקים את זה. נכון, אנחנו מרחיקים את הרשת כמה שיותר מהתדר קרוס אובר, כמו שראינו בעבר, שאנחנו מרחיקים אותה כמה שיותר קרובה לראשית, שדיברנו על ערות לוקוס, ככה שהיא תהיה רחוקה אז זה היה מהכתבים הדומיננטיים, עכשיו אני רוצה להרחיק אותה מהכתבים הדומיננטיים של החוג הסגור, עכשיו אני רוצה להרחיק אותה מהקרוס אובר, שזו תכונה של החוג הפתוח. אוקיי? אז אם הקרוס אובר הוא רחוק יותר מפי 10, מ-Z, מאשר המרחק בין P ל-Z, כן, נגיד זה נמצא ב-0.1, וזה נמצא ב-4, לא, פחות מ-4, ב-0.4 נגיד לצורך העניין, המרחק ביניהם הוא בדרך כלל קטן מדקדה. אז המרחק ביניהם אתם רואים, זה בערך 4. אז אם אני אקח את המרחק בין זה לזה להיות 40, זאת אומרת זה יהיה ב-16, זה כבר יהיה מרחק שהוא יחסית בטוח, כן? הוא פי 10 יותר גדול מהמרחק בין הפי לזה. זה בלי הלוג המספרים שרשמתי, זה ממש פי, זד ואומגה קוסר. סבבה. ואז אנחנו נקווה שבעצם כשאנחנו נגיע לקרוס אובר, אנחנו כבר לא, אתם רואים, הגרף של הפאזה הוא כבר חוזר חזרה להתייצב על 0. בפועל הוא אף פעם לא יחזור ממש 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 ל-0,
רק כשנשיף את זה לאינסוף, ולכן אנחנו נאבד קצת פאזה, לא יעזור כלום באומגה קרוס אובר, רק מה בדרך כלל, כשעובדים לפי הכלל הזה שהראיתי לכם, זאת אומרת שהמרחק בין Z לאומגה קרוס אובר הוא או שהוא דקדה בעצמו, או שהוא גדול פי 10 ממרחק בין פי לסנט, מאבדים בערך 5 מעלות של עודף פאזה. אז נזכור את זה שרשת פיגור, אם נשים אותה במקום הנכון, היא תוריד לנו בערך 5 מעלות. שזה לא הרבה, אבל זה עדיין משהו שכדאי לזכור. אוקיי, עד כאן הכל בסדר? כן. כן, אוקיי, אז בואו נמשיך. אז אני אומר לכם עוד שימושים שלהם טובה רשת פיגור, חוץ מהתגובה של המערכת במצב יציב, במצב מתמיד. אז בשביל זה אני מזכיר לכם קצת את השאלה השנייה והאחרונה שפתרנו בתרגול הקודם. כן, היה נותן לנו ה-G הזאתי, היה לנו בהתחלה סעיף א' היה סטנדרטי, נתנו לנו כל מיני דרישות על המערכת, כן, היה לנו כאן דרישה לא חווה הסרט, שתרגמנו לדרישה על האומגה קרוס אובר, זה יצא אומגה קרוס אובר 8, אם אנחנו מניחים שהיחס הוא אומגה קרוס אובר כפול 1.7 שווה לרוחב הסרט. ומהדרישות האלה אנחנו הגענו לבקר הזה שעכשיו כתבתי, זה היה בתרגול הקודם. וסעיף ב' שגם ראינו בתרגול הקודם, רצו רק אז שנבדוק עם כל מיני דרישות מתקיימות, לא ביקשו שנשנה את הבקר כדי שהם יתקיימו, רק ביקשו שנבדוק אם הם מתקיימות, אז בואו נעשה את הסעיף הזה עוד פעם. קודם הם מדברים על הנחתת הפרעות. אוקיי, אולי זה היה רעיון לא טוב לא להעתיק לכאן את הסרטוט מהתרגול ההוא, אז אני אסרטט את זה ככה במהירות עוד פעם. פה היה כניסה של D, כן, זה ממדל בעצם כל מיני הפרעות שיכולות להיכנס למערכת מכל מיני מקורות. פה היה כניסה של N, זה נכנס לפה במשוב שלילי, ומפה נכנסה כניסה. אוקיי, המערכת נראתה מדבר כזה, שאתם יכולים גם להוסיף את ה-H פה. עכשיו, להוסיף גם את ה-H. אוקיי? אז בעצם ה-D זה איזשהם הפרעות, כמו שדיברתי בזמנו, נגיד יש לכם איזשהו מטוס שטס באוויר, או איזושהי מכונית שנוסעת, והיא מנסה לנסוע בצורה אוטונומית, ואז מגיעה רוח צד, ומנסה להסיט אותה מהמסלול שלהם. אז זה מה שנקרא D. עכשיו, ההפרעות האלה, ההפרעות שמגיעות מהטבע לתוך המערכת, הן בדרך כלל בתדרים נמוכים, כן, רוח זה בדרך כלל תדר שהוא קרוב ל-DC, כן, היא נושבת הרבה זמן בכיוון אחד, מסוים, היא לא נושבת באופן חליפי לשני הכיוונים, כן, בדרך כלל, היא פשוט איזשהו תדר DC, או תדר מאוד מאוד נמוך, אז זאת היא כניסת D. ושואלים, רוצים לבדוק האם המערכת הזאת יודעת להנחית את הכניסה D, זאת אומרת ש-D, שהפרעה, אז זאת לא תשפיע על Y, על המוצא, כן? אני רוצה שאם תמשוב רוח צד מאוד מאוד חזקה, המכונית שלי עדיין לא תסתה נתיב, או המטוס שלי לא יסתה גם כן מהנתיב תעופה שלו. אז הם רוצים לראות שההנחתה בתדרים שהם נמוכים מאומגה קטן מאחד, כי זה התדרים ההגיוניים להפרעה D, כן? בתדרים גבוהים פשוט אין הפרעה D. אז הם רוצים שבתדרים נמוכים, ההנחתה תהיה לפחות פי 40. אוקיי? אז בשביל זה קודם אנחנו צריכים למצוא את התמסורת מהכניסה של ההפרעה D ל-Y, ליציאה שאנחנו מקבלים. אוקיי? אז אנחנו פה עובדים על התמסורת ומקבלים בסופו של דבר, זה גם די קל לראות את זה מכאן, שהתמסורת היא 1 חלקי 1 בעוד GH. איך זה קל לראות את זה מהסרטוט? כי אתם זוכרים שתמיד במונה יש לנו את הענף הקדמי של המשוב, בענף הקדמי מ-D ל-Y אין כלום, יש תמסורת יחידה, לכן זה 1, ובענף התחתון יש 1 פלוס, זה פלוס כי זה משוב אחורי, יש כאן מינוס, ומה שישב על החוג הפתוח. החוג הפתוח זה כל מה שיש מ-D, מהכניסה, מהעיגול הזה, ועד חזרה לעיגול הזה מצד שני, רק בלי באמת לסגור את העיגול. כאילו זה רק שרשרת פתוחה, וכל מה שיש לנו זה באמת GH, ולכן כתוב כאן GH. אוקיי, אז זאת תהיה התמסורת מ-D ל-Y. ואז רוצים לדעת מה קורה פה בתדרים נמוכים.
אז בתדרים נמוכים, אתם זוכרים שאני הסברתי לכם בתרגול הקודם, שרוב המערכות הפיזיקליות הן מתנהגות כמו low-pass. אז אפשר להניח שבתדרים נמוכים תמיד ההגבר הוא גדול, בתדרים גבוהים ההגבר הוא קטן. ולכן, בתדרים נמוכים הם מזניחים את האחד ביחס ל-GH, כי ההגבר של GH הוא גדול יחסית. ולכן הם הזניחו פה את האחד, ונשארו רק עם התמסורת שהיא 1 חלקי GH, והדרישה היא שהאחד חלקי GH הזה יהיה שווה לפחות ל-1 חלקי 40, זאת אומרת, הוא צריך להיות שווה ל-1 חלקי 40, או להיות קטן מזה, כן, 1 חלקי 60, הנחתה פי 60, הנחתה פי 100, וזה דורש שהגבר GH הוא יהיה לפחות 40 או 32 dB, או יותר גבוה מזה, כן, ככל ש-GH הוא יותר גבוה, יהיה כאן 1 חלקי מספר יותר גבוה, הנחתה תהיה יותר טובה. זאת אומרת, הדרישה הזאת היא על הנחתת הפרעות, כדי שננחית טוב הפרעות, אנחנו צריכים הגבר טוב בתדרים נמוכים, הגבר גבוה בתדרים נמוכים. יש כאן אזור שאסור לנו להיות בתוכו, זה אזור שאין בו מספיק הגבר, אנחנו חייבים להיות מעליו, כדי שיהיה לנו מספיק הגבר כדי להנחית הפרעות. אז כבר ראינו שכדאי הגבר טוב בתדרים נמוכים גם בשביל הקטנת השגיאות במצב מתמיד, גם בשביל לדחות הפרעות, וגם אנחנו נראה עוד מעט שזה טוב בשביל העקיבה, אוקיי? תכף אני אסביר מה כתוב כאן לצורך עקיבה. כתוב כאן בציור. אבל לפני שאנחנו מסתכלים על עקיבה, בואו נסתכל על הדרישה B, שהייתה הנחתת רעשי מדידה. אז רעשי מדידה, טוב, אני מחקתי את הציור לצערי, אבל הרעשי מדידה זה מה ש... נכנס כשאנחנו מסתכלים על ה-Y ומכניסים אותו חזרה לתוך המערכת. כן, כשאנחנו מכניסים אותו חזרה לתוך המערכת, אז זה לא סתם, אני כאילו, הרי ה-Y זה המיקום של המטוס, אז כאילו אני צריך איכשהו למדוד את המיקום של המטוס, אני צריך איזה שהם ג'יירוסקופים, איזה שהם מדעי גובה שמודדים את גובה המטוס. בחיישנים האלה תמיד יש רעשי מדידה, יש הפרעות. אז אני רוצה שהפרעות האלה לא ישפיעו עליי, זאת אומרת, אם הגובה של המטוס הוא יציב על 50,000 רגל, בסדר? ואז יש שקיעת מדידה של 1 פלוס מינוס 1 רגל. כל הזמן יש רעידות של פלוס מינוס 1 רגל. אז אני לא רוצה עכשיו שבגלל שאני מודד כל הזמן את ה-50,000 פלוס מינוס 1, אז המטוס שלי גם ירד כל הזמן, כי הוא יחשוב שהוא לא ב-50,000 רגל, וכל פעם הוא יעלה רגל וירד רגל, או יעלה שתי רגל וירד שתי רגל, בגלל רעש מדידה. אני רוצה שהוא כן יישאר יציב באוויר, ולא יתחיל לרטוט. אז אני רוצה גם להנחית את הרעש מדידה הזה. כן, אני רוצה גם אותו שה-Y לא יושפע ממנו. עכשיו, טבעם של רעשי מדידה זה שבדרך כלל הם דווקא מתקבלים בתדרים גבוהים. לכן את הרעש מדידה רצו להנחית עבור תדרי אומגה גדולים מ-100. לצורך העניין הזה, ורצו להנחית אותם לפחות פי 20. אז עשו עוד פעם את התמסורת מה-N, הפעם מהכניסה של רעש המדידה ל-Y, קיבלו את התמסורת הזאת. הפעם מסתכלים על תדרים גבוהים, אז בתדרים גבוהים המערכת היא כבר אמורה להנחית, ולכן ההגבר הוא קטן מאוד, הרבה יותר קטן מאחד, לכן כאן ה-GH, כשאנחנו מקרבים את אומגה לנסוף, הוא זניח. אנחנו מקבלים בסך הכל מכל הדבר הזה רק GH, ואנחנו רוצים שכל ה-GH הזה יהיה קטן מ-1 חלקי 20. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיות דווקא מתחת לאיזשהו הגבר מסוים, זאת אומרת, להיות במינוס 26 dB, שזה 1 חלקי 20, או אפילו פחות מזה. אז אתם רואים שהדרישה B דווקא הביאה לנו לדרישה בתדרים גבוהים, שאנחנו רוצים להיות מתחת לאיזשהו ערך מסוים. אוקיי. אפשר להבין מאיפה ההנחה שאומגה הולך לנסוף ביחס לאחד? כאילו זה נטו מההסתכלות על הבודה? אז כל מערכת יש לה בודה קצת אחר, נכון? אבל תמיד, אני יכול להגיד לך שבכל אופן עברו מערכות פיזיקליות, בסופו של דבר הם לא יוכלו להגיב עד לתדר מאוד מאוד גבוה, באיזשהו שלב הם יפסיקו להגיב. זאת אומרת, הירידה הזאת תמיד תהיה. אף פעם לא תהיה מערכת פיזיקלית לא יכולה להיות high-pass filter, יכולה להיות או low-pass או bend-pass. מה שיש לנו זה מערכת פיזיקלית? כן. כן, תמיד המערכות שאנחנו מנתחים הן פיזיקליות, כן? זה מנוע של מטוס או
איזשהו בקר של מכונית, או כל מיני דברים כאלה. כל הדברים האלה הם פיזיקליים. בסוף הם ידחו. אוקיי? בסדר. טוב, עכשיו אני מסביר לכם מה זה מה שכתוב כאן, עקיבה. מה זאת אומרת, עקיבה טובה. אז כדי שתהיה לנו עקיבה טובה, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בעצם שהתמסורת של כל המערכת תהיה אחד. שמה שאני מזין בכניסה, ה-R שאני מזין בכניסה, זה ה-Y שאני מקבל ביציאה. כי אם אני רוצה שהמערכת שלי כל הזמן תהיה במהירות 100 קמ"ש, אז שהיא באמת, היא תהיה כל הזמן במהירות 100 קמ"ש, אני אכניס כניסה 100 ואני אקבל מוצא 100. אוקיי, זה השאיפה במערכות עקיבה. עכשיו, מה התמסורת מהכניסה למוצא של מערכת עקיבה? טוב, זה פשוט ה-GH, חלקי 1 ו-GH, שאנחנו כבר מכירים מאוד מאוד טוב. ואנחנו רוצים שהדבר הזה, כל ה-T הזה, יהיה שווה ל-1. אוקיי, אבל אין ברירה, בסופו של דבר יהיה לנו איזשהו כיתאון במערכת, כן? כי המערכת היא פיזיקלית, אז זה תהיה כל הזמן על הגדר שהוא 1, או 0db, זה בחוג סגור אני מדבר. בסוף איפשהו יהיה את הכיתאון, כן? ויהיה לנו כאן איזשהו בנדוויץ. דיברנו על זה קצת בתרגול הקודם. אז כדי לקבל באמת את ההגבר שיהיה גדול מאחד, אתם רואים שמה שאנחנו צריכים לדרוש זה ש-GH יהיה שואף לאינסוף. כן? ככל ש-GH, נגיד אם הוא שואף ל-0, אז T שואף ל-0. ככל שהוא יותר ויותר ויותר גדול, בסוף השאיפה תהיה ל-1 של כל ה-T הזה. זאת אומרת, אנחנו רוצים הגבר כמה שיותר גבוה, עוד פעם, בתדרים נמוכים, הגבר כמה שיותר גבוה. לכן, הדרישה כאן של הגבר גבוה בתדרים נמוכים היא טובה גם לצורך עקיבה של המערכת. אבל מה עוד אנחנו רואים? אנחנו רואים שבעצם חיוני לנו מתישהו שהמערכת דווקא תנחית ולא תגביר. כי אתם יכולים להגיד לי, נו, אז אנחנו רוצים כמה שיותר בנדוויץ למערכת, כן? אנחנו רוצים כמה שיותר שהיא תגביר בתדרים יותר ויותר ויותר גבוהים, ונקבל רק דברים טובים. והתשובה היא לא תקבלו רק דברים טובים. בסופו של דבר, כשנגיע לאזור של תדרים גבוהים, אנחנו רוצים להנחית רעשי מדידה, ואז אנחנו דווקא נרצה וממש נשתוקק לזה שהמערכת כבר תנחית. זאת אומרת, איפשהו באמצע אנחנו נרצה שיהיה אומגה קרוס אובר בין התדרים הגבוהים לתדרים הנמוכים. אנחנו לא נרצה להעלות את ה... אומר קרוס אובר או את הבנדוויץ כמה שרק ניתן, כן? כי בסופו של דבר זה יפגע בנו, זה יכניס רעשים למערכת. זה עוד פעם מצטרף למה שהסברתי לכם על למה כדאי לעמוד בדרישות תכנון ולא יותר מהן. זאת אומרת, אם מבקשים איזשהו זמן התייצבות מסוים, למה לא כדאי לתכנן מערכת עם זמן התייצבות יותר קצר אפילו, ואז כאילו אתה בא ללקוח ואומר, תראה, עמדתי אפילו בדרישות יותר טובות, אז זה כי תמיד צריך להיזהר, שאם אתה עומד במשהו יותר מדי טוב, אז כנראה שאתה פוגע במשהו אחר, שאולי הלקוח לא רוצה שתפגע בו. יכול להיות שלא אכפת לו מה הדבר השני, ואז יופי, הצלחת, אבל יכול להיות שזה דבר שאסור לפגוע בו. אז לא תמיד טוב שיהיה בנדוויץ כמה שיותר גדול למערכת שלנו. בסופו של דבר זה הכניס למערכת רעשים. וזה מה שאנחנו עומדים מכאן. אז אם נחזור עוד פעם על כל הדברים הטובים שאנחנו מקבלים אגבר גדול בחוג הפתוח, בתדר נמוך, אז זה נותן לנו עקיבה טובה, זה מונע הפרעות, זה מביא להקטנה של שגיאת המצב המתמיד, והבעיה באגבר גדול זה שזה מגדיל שגיאת המדידה, ולכן אנחנו נרצה בסופו של דבר להנחית תדרים גבוהים, ולכן נרצה להגביל את רוחב הפס של המערכת. איך זה קשור למערכת פיגור? כי כמו שראינו כבר, הגברה בתדר נמוך מתקבלת על ידי רשת פיגור, כן? זה מה שראינו בשקף הקודם, כאן. רשת פיגור נותן לנו אגבר ותדרים נמוכים. אז בעזרת רשת פיגור אנחנו נהנה מכל היתרונות של שלושת היתרונות האלה שמציינים כאן, של אגבר גדול בתדר נמוך. בסדר? מה קורה אבל אם יש לך תדרים כאילו... אם אתה רוצה בתדרים, אם אתה רוצה כן להגביל את התדרים הגבוהים, נגיד יש לך שם איזשהו אות, שאתה כן דווקא רוצה להגביל אותו, והאות הזה חי בתדרים גבוהים, הוא חי איפה שהרעש חי. אז מה עושים במצב כזה? אז אנחנו צריכים לעבוד גם בכלים אחרים. זאת אומרת, יכול להיות שאתה תצטרך לעבוד עם מערכת שהיא קצת יותר מסובכת מהמערכת שאנחנו רגילים לעבוד בה, כן? יכול להיות שאתה
לא תשים פשוט בקר באופן טורי על הג'י. יכול להיות שאם אתה יודע שנכנס לך איזשהו רעש נגיד מכאן, אז אולי דווקא כדאי לעבוד עם בקר שנמצא כאן, בענף החוזר, ולא בענף הזה. ואז אתה נגיד תקטין איזשהו תדר שקיים ב-N, ופחות תפגע בו אם הוא קיים ב-R. כן, אז אנחנו לומדים, כשאנחנו מדברים על, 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 על תכנון מערכות, על תכנון בקרים, אנחנו מדברים תמיד על הבקר כאילו טור. אבל יש עוד הרבה אפשרויות להוסיף אותו, או בחוג החוזר, או לפעמים אפילו בונים את המערכת ככה, כניסה, ואז בקר, ואז רק הכניסה באמת למערכת עם G, ופה החוג החוזר. זאת אומרת, זה איזשהו בקר פרה ה-close loop שלך. ולפעמים גם מוסיפים פה בקר, ומוסיפים עוד אות לא מבוקר שנכנס ישר ככה, כל מיני דברים כאילו אפשר לעשות. אז ככה אפשר גם כן לנסות להימנע מכל מיני דברים. פשוט לא להלביש את H ו-G ביחד, שהם יפעלו בדיוק על אותו אות, אלא לנסות לנטרל כל מיני חלקים אחרים במעגל שלך, שבהם נכנס הרעש, בנפרד. אוקיי? אז אבל זו שאלה טובה. בעיות אמיתיות מהחיים, מה שאני. טוב, אם אין עוד שאלות, אז ניגש לשאלה, אוקיי? אז ראינו את הרקע וניגש לשאלות, יש לנו שלוש שאלות. טוב, אז נתחיל בשאלה הראשונה. עוד פעם, רוצים שנתכנן בקר, הבקר הוא כרגיל טורי. תמונה לנו המערכת הפיזיקלית, ה-G של S, זה התמסור במקרה הזה. רוצים שנתכנן בקר טורי עם איזשהם דרישות על ה-Phase Margin, על ה-Tether Crossover, ודרישה על תגובה על, במצב יציב, על השקיעה במצב יציב, או במצב מתמיד. טוב, אז מי רוצה לעזור לי בעזרת מה נעבוד, בעזרת תכן root locus או בעזרת תכן במישור ה-Tether? מישור התדר, נכון. אז מה נעשה, מה הדבר הראשון שנעשה? כבר עשינו דברים דומים בדרגול הקודם. נבדוק אם היא יציבה בכלל, מה הפייס מרג'ין שלה עכשיו? כן, נבדוק מה הפייס, מה הפאזה שלה כרגע בתדר שאנחנו רוצים שיהיה התדר קרוסאובר, כן, ב-6. אז זה מה שעושים כאן, בודקים את הפאזה כשמציבים במקום S, 6J, כן, אומגה שווה ל-6, מקבלים מינוס 130.7. אז אם זה באמת האומגה קרוס אובר, מה יהיה הפייס מרג'ין של המערכת? כמה זה רחוק ממינוס 150? כן, זה יהיה בערך 50, זה יהיה 49.3. בסדר? אז זאת אומרת שאנחנו עומדים בדרישה אחת. דרישה אחת מתקיימת מאליה, רק צריך עכשיו לוודא שבאמת אומגה קרוס אובר הוא 6, ואם הוא לא, אז צריך לגרום לו להיות האומגה קרוס אובר. איך נגרום לו להיות האומגה קרוס אובר? אם הוא לא? ניפוח. בצורה הכי פשוטה, כן, פשוט נוסיף K. פשוט נוסיף K קבוע, כמו שאמרת, ניפוח, ואם אתה מסתכל על דיאגרמת נייקוויסט, פשוט מנתח. אז אנחנו רוצים להבטיח שהתדר הזה הוא תדר חצייה, אנחנו פשוט צריכים לחשב את ההגבר של המערכת הזאת ולדאוג שהוא שווה ל-1, כן? ואנחנו נדאג לזה בעזרת הקביעה של K על 47.5, כן? מה שעשו כאן זה פשוט לקחו K חלקי G בערך מוחלט, ודרשו שזה יהיה שווה ל-1, ומכאן הגיעו ל-K הזה. אז זה הדרך הכי פשוטה לדאוג שזה יהיה ה-Tether Crossover, ועכשיו בעצם דרישות 1 ו-2 מתקיימות. כאן זה ה-Tether Crossover וזה ה-Phase Margin שיש פה. הוא יותר גדול מהרואים. יופי, עכשיו בואו נוודא את דרישה 3. איך אני מבטא את דרישה 3? מי זוכר מהטריבול שדיברנו על שגיאות מצב מתמין? מה זאת אומרת איך אתה מוודא? אתה עושה את הגבול. כן, נו, אז מה, איזה גבול אני צריך לחשב? בוא תגיד לי. אז אני הייתי קודם כל רושם את השגיאה. אוקיי. הביטוי שלה. ואז אני אומר שהגבול בזמן באינסוף, לפי משפט הערך הסופי, ש... אם זה יציב ומתקיים.
אז אפשר להגיד שזה באפס. כן, אז אנחנו רואים שהמערכת היא יציבה, ולכן בכלל יש משמעות להשתמש במשפט הערך הסופי, אחרת לא הייתה משמעות למשפט הערך הסופי אם המערכת לא הייתה יציבה, אם הפייז מרג'ין היה שלילי, לא היה שימוש בכלל במשפט הערך הסופי. אם הפייז מרג'ין שלילי, אנחנו עדיין לא יודעים שהיא יציבה, כאילו מה שהוא תמיד אומר לנו, תמיד אומר, תמיד מזכיר את זה, שתראה באיזה מצב התחלתי התחלת, זאת אומרת, יכול להיות, אתה מדבר בדרך כלל מערכות פיזיקליות, זה יוצא ככה, אבל... כן, כן. אומר, יכול להיות כן, הדגשתי בתרגול הקודם שכשאני מדבר על בשאלות האלה, אז כנראה מישהו דאג מראש אם הפייז מרג'ין הוא שלילי זה לא יציב, אבל זה לא תמיד ככה, יכול להיות שיש לכם כמה פייז מרג'ינים, כי יכול להיות שיש כמה חציות סביב האומגה קרוס אובר ודברים כאלה מעצבנים, אבל במקרה הזה שיש רק תדר חצייה אחד, זה אומר שאנחנו כנראה במערכת שהיא יורדת מונוטונית בהגבר, וכנראה שהכל כאן בסדר וצפוי. אבל זה צודק, צריך להיזהר עם זה. זה לא תמיד גורר שאם הפייז מרג'ין הוא חיובי, אז המערכת היא יציבה. אוקיי, אז נניח שאנחנו יודעים שהמערכת היא יציבה, אפשר להשתמש במשפט הערך הסופי, ואנחנו מקבלים, כן, המשפט הערך הסופי, אני אזכיר לכם, זה להכפיל ב-S את ה... תמסורת כפול הכניסה, שבמקרה זה כניסת מדרגה, זה 1 חלקי S. כתבו את זה כאן בצורה הכי מלאה ופיתחו עוד פעם כאילו את כל מה שפיתחנו בתרגול 7, אם אני לא טועה, אבל בתכלס הייתם יכולים להשתמש בנוסחה שאתם זוכרים, פשוט לחשב את הלים של S שואף ל-0 של GS, לזה קראנו בזמנו KP, ואז להכניס את KP לתוך השבר של 1 חלקי 1 ועוד KP, זה ה-ESS של P, של שגיעה לתגובת מדרגה, אז זו אותה תוצאה כמו מה שעשו כאן בסופו של דבר, רק שכאן עשו את זה בצורה מלאה למי שלא זוכר את הנוסחה, אז לא כזה מסובך, אתה יחד עם חדש. אוקיי, וקיבלו... אבל זה נכון רק... כן, שאלה, זה נכון רק עבור הבקר הטורי, נכון כמו שאנחנו רואים אותו כאן. כן, כי בגלל שהבקר טורי נבעה השגיאה, התמסורת הזאת. כן, מה שרשמת עם KP, כאילו, אם זה לא הבקר טורי, אם יודעים לו איזה תרגיל זה, זאת אומרת, אתה רוצה לעשות את זה מההתחלה לפתחת. נכון, אם הבקר היה יושב במשוב החוזר, אז הייתם צריכים להבין איך נראית התמסורת בין כניסה לשגיאה במקרה הזה, ולפתח את זה מההתחלה, זאת אומרת, הנוסחאות האלה, אתה צודק, הנוסחאות האלה, הן נכונות רק במקרה שבאמת יש לי G או GH שיושב כאן. אבל אם זה יושב במקום אחר, זה לא יהיה ככה. כי זה נבע כל הפיתוח מהתמסורת שנראית ככה. אוקיי? אז זה כל מיני ניואנסים שכן, אפילו במועד בית המיוחד שהיה בגלל הקורונה, לאנשים שהיו צריכים לסיים את התואר, אז הייתה שאלה כזאת עם, שהכניסו לכאן את ה-G, ושאלו דברים על, על השגיאה במצב מתמיד, ונראה לי שכמעט כולם, אם לא כולם, נפלו, והשתמשו בנוסחאות האלה כשלא היה אפשר. אז כן, אז כדאי לשים דעת על הדבר הזה. אז קיבלו מספר, זה המספר, וזה לא עומד בדרישה. זה כמעט פי 10 יותר גדול ממה שצריך. אז מה לדעתכם אפשר לעשות כדי לתקן את המצב? פיגור. פיגור, נכון, אבל זה מה שנעשה בסופו של דבר, אבל לפני שהולכים לרשת פיגור, תמיד כדאי למצוא את הפתרונות כמה שיותר פשוטים. אז הייתי יכול להוציא פשוט בונוס איף הגבר כקבוע, כן? כי בסופו של דבר אנחנו צריכים להעלות כאן את ההגבר של התדרים הנמוכים. פי כמה? פי כמעט 10, פי היחס הזה. שיש בין התשובה שקיבלנו כאן למה שצריך לקבל. אז אפשר פשוט לתת את ההגבר הזה לכל התדרים, פשוט להעלות את כל המערכת בהגבר K. למה זה פתרון שהוא לא כזה טוב? האומגה קרוס אובר השתנה. בדיוק, כי הוא משנה את התדר... כן, אתה צודק. הוא משנה את התדר קרוס אובר, כן, המערכת נראית עכשיו ממשהו כזה, האומגה קרוס אובר כאן, עכשיו ההצעה שלי הייתה, בוא נוסיף הגבר לכל המערכת, מה זה יעשה? זה ייקח את כל הציור הזה למעלה, עכשיו הוא יראה מין משהו כזה, אופס, הקרוס אובר זה כבר לא הקרוס אובר שביקשו.
אנחנו נרוס את הדרישה הזאת, ואנחנו נתחיל להסתבך עם עצמנו. אז ננסה להעלות את האזור הזה בלי לפגוע באזור הזה. איך נעשה את זה? כמו שהוצע, בעזרת רשת פיגור, כן? רשת פיגור. אני יכול להנדס אותה ככה, שהיא תיתן לי עבר כאן, ואז היא לא תיתן יותר עבר. אז בעצם אני אקבל מערכת שנראית בעבר מין דבר כזה. ככה. כלומר, לא שיניתי כלום באזור של התדר קרוסאובר, בתקווה, והוספתי עבר בתדרים הנמוכים ששיפר לי את 3. אוקיי? אז זאת היא השאיפה שלנו, לעבוד עם רשת פיגור, שלא תפגע בדרישות 1 ו-2, ותיתן לנו רק את דרישה 3. אז כמו שאמרנו, חסר לנו עבר של עוד 10, פי 10, בתדר 0. וכן אנחנו נוסיף את זה בעזרת הרשת פיגור, אנחנו כבר יודעים את היחס בין Z ל-P שצריך להיות כאן, זה 10, כדי שכשאני משאיף את S ל-0, כל המערכת הזאת תיתן לי עבר של Z חלקי P, שיהיה 10, מה שאני צריך. אוקיי? אז אני דורש ש-Z חלקי P שווה ל-10. מה עוד אני דורש? איפה כל המערכת הזאת צריכה לשבת כדי לא להפריע? רחוק מהאומגה קרוסאובר? רחוק מהקרוסאובר. אז לפי הכלל אצבע שראינו, אנחנו דורשים שה-Z יישב דקדה לפני הקרוסאובר, לפחות. זאת אומרת, אם הקרוסאובר ב-6, אז Z יהיה ב-0.6, וזה יהיה Z, וה-P שהוא עוד יותר רחוק כבר יהיה ב-0.06, כי המרחק ביניהם צריך להיות דקדה, לפי מה שאמרנו פה. אוקיי? אז ככה אנחנו אומרים, אז Z צריך לשבת פה, ה-P צריך לשבת פה, K היא N ברשת פיגור, אז בעצם הכננו כל הרשת פיגור, בעצם מציאת ה-Z וה-P. זהו, האם סיימנו את השאלה? צריך לבדוק את משהו משהו. אז גם אם לא היה שום הדבר הזה, זה דיר בלק, כאילו, אחרי שאתם עושים את הרשת פיגור, אמנם עשינו אותה רחוק, אבל תזכרו, היא עדיין משפיעה באיזשהו אופן, שזה פחות או יותר 5 מעלות, כמו שלמדנו, על הפייז מרג'ין. כן, למרות שהיא רחוקה דקדה מהאומגה קרוסאובר, עדיין, ההשפעה שלה לא ירדה ממש לאפס באומגה קרוסאובר. עכשיו, אתם רואים שהפאזה שהייתה בהתחלה, היא הייתה למזלנו עם איזשהו רווח מעל הדרישה שרצו. היא יצאה 49.3 במקום 45, שזה עודף של 4.3. אבל בגלל שהוספנו רשת פיגור, יש סיכוי שהורדנו יותר מזה, יש סיכוי שהורדנו 5, ואז אנחנו בחוסר של 0.7 מעלות ביחס הדרישה, ואז הדרישה כבר לא מתקיימת. אז אנחנו חייבים לבדוק, האם באמת הורדנו 5, הורדנו פחות מ-5, כמה הורדנו? אנחנו עכשיו לא יודעים אם הדרישה 1 עדיין מתקיימת או לא. אז צריך לחשב ולבדוק. אז במקום להכניס את כל התמסורת עכשיו, ה-G וה-H, את כל הגשפט הזה ביחד, ולבדוק מה הפאזה החדשה, אפשר רק לבדוק מה, רק את המערכת שהוספנו, כן? רק את הרשת פיגור, לבדוק כמה הפאזה היא מורידה, באומגה שווה ל-6, כי אנחנו כבר יודעים כמה פאזה הייתה לנו בגלל ה-G, וזה נסכם באופן לינארי, אז חבל לעשות את כל החישוב שכבר עשינו עוד פעם, יחד עם ה-H, נעשה רק את ה-H. אז כאן בודקים מה הפאזה של ה-H בתדר 6, ומוצאים שזה 5 מעלות, כמו שצפינו. ולכן עכשיו בעצם העודף פאזה שנשאר לנו זה 44 או 44.3 מעלות, שזה אומר שדרישה אחת כבר לא מתקיימת. אז מה היינו צריכים לעשות, או מה עכשיו אנחנו צריכים לעשות כדי בעצם כן לעמוד בדרישה אחת? רשת קידום. כן, אז אם זה באמת, קודם כל נבוא ל... לצרכן ונשאל אותו אם זה באמת חשוב לו המעלה הזאת, חבל על העבודה. בדרך כלל אנחנו מזניחים כאילו דברים כאלה. כן, אז השאלה אם זה באמת חשוב או לא, צריך לשאול האם זה באמת חשוב, אם לא, סבבה, סיימנו. אם זה באמת חשוב למי שביקש, אז צריך לתכנן את הרשת קידום שתקדם לנו בעוד איזה מעלה או שתיים, just to be on the safe side, מה שנקרא. וזהו, אבל בגלל שחבל לנו על הזמן ועל המאמץ, בגלל שאנחנו פה יודעים לתכנן רשת קידום, אנחנו נעבור ישר לשאלה הבאה,
אף על פי שלא עמדנו בדרישות עד הסוף. אוקיי, שאלה 2. זאת השאלה שהייתה גם שאלה 2 בתרגול הקודם, שכבר חזרתי עליה במצגת הזאת ממש. אז את הסעיף א' שלה כבר עשינו, בסעיף א' ביקשו לתכנן מערכת שתעמוד בשלושת הדרישות האלה. מזכיר לכם, מתוך רוחב הסרט הוצאנו דרישה על ה-Omega Cross Over, בעזרת הכלל אצבע של יחס של 1.7. זה פשוט העתקה של שקף מהתרגול הקודם, אז בדקנו בעודף הפאזה שכבר יש לנו באומגה שצריך להיות האומגה קרוס אובר, אותו תהליך שעשינו בשאלה 1, ראינו שיש חוסר של 6.65 מעלות כדי בכלל להיות יציבים, כנראה שהמערכת הזאת היא בכלל לא יציבה מכתחילה, אז אנחנו צריכים להוסיף לה את גם את ה-53 שרוצים שיהיה לה בסוף, וגם עוד 7 כדי שהיא בכלל תכנס ליציבות, אז סך הכל צריך להוסיף לה בערך 60 מעלות, אז תכננו רשת שתוסיף 60 מעלות, אבל זה היה יותר מדי, כן? אני מזכיר לכם שככל שה-Z וה-P רחוקים יותר, יש לנו יכולת להוסיף יותר פאזה, כי יש יותר אפשרות לעלייה בין ה-Z ל-P. אבל בדרך כלל לא רוצים שהם יהיו רחוקים אחד מהשני יותר מדי, מטעמים שדיברנו עליהם בתרגולים הקודמים, רוצים לקרב ביניהם דווקא, ואז אין ברירה, אי אפשר להוסיף כאן הרבה פאזה, כן? תהיה מעט עלייה וישר ירידה לפני שנתייצב לאיזשהו פלטו, ומסתבר ש-60 מעלות זה יותר מדי, זה פשוט יותר מדי, זה המרחק שצריך להיות בין הזד לפי יותר מדקדה, ואסור שיהיה יותר מדקדה, אז לכן תכננו פשוט 2, שכל אחד תוסיף 30, ואז זד ופי יוכלו להיות יותר קרובים. את כל הדברים האלה עשינו את תרגול הקודם, אנחנו יודעים שמעצם הדרישה שהתדר המרכזי בעלייה הזאת יהיה התדר קרוס אובר, יש לנו דרישה על Z כפול P, מעצם כמה זווית צריך לקדם את הפאזה, יש לנו דרישה על Z חלקי P, אז אנחנו יכולים למצוא משני אלה את Z ואת P, ואת K אנחנו מוצאים מתוך זה שאנחנו רוצים ש-8 יהיה באמת התדר קרוס אובר. אוקיי, אז מזה מוצאים את K, ופיתחנו, מצאנו את הרשת, בתרגול הקודם. עכשיו, באה שאלה שאנחנו נפתור עכשיו, בניגוד לשאלה בתרגול הקודם, שבה רק ביקשו מאיתנו לראות עם כל מיני תנאים, כל מיני הנחתת הפרעות מתקיימת, כאן מבקשים מאיתנו לדאוג שבאמת זה יתקיים, לא רק לבדוק. מבקשים באמת לדאוג לאיזשהו הגבר לדרישה הזאת, שהשגיאה במצב מתמיד לכניסת ריצה תהיה קטנה מ-0.05. אז זה כבר רומז לנו שאנחנו כנראה נצטרך להוסיף כאן רשת פיגור, ולכן אנחנו נקדים תרופה למכה, ומראש, עוד לפני שנתכנן את הרשת פיגור, נתכנן מחדש את הרשת קידום, שהיא לא תוסיף 60 מעלות, אלא שהיא תוסיף 65 מעלות. זאת אומרת, שלא נעמוד באופן גבולי בדרישה הזאת, אלא נעמוד בדרישה הזאת פלוס 5 מעלות, כדי שאם וכאשר נוסיף את הרשת פיגור בסעיף האחרון, שיוריד לנו את ה-5 מעלות ככל הנראה, יהיה לזה מאיפה להוריד ועדיין נקיים את דרישה 1. אז זה נורא פשוט, זה פשוט לעשות אותו הדבר, רק במקום עם 60, עם 65. עכשיו, אנחנו יודעים ש-60 מעלות זה יותר מדי לרשת קידום אחת להוסיף, אז על אחת כמה וכמה 65 מעלות אפשר להוסיף עם רשת אחת, וננסה להוסיף עם 2. אז במקום שנעשה 2 שכל אחת מוסיפה 30, נעשה 2 שכל אחת מוסיפה 32.5. זה מה שאנחנו רואים כאן. ומזה נגזר שהיחס בין Z ל-P הוא 0.3, שזה מרחק שהוא קטן מדקדה, אנחנו עדיין בסדר, עדיין מותר להוסיף רשת כזאת, מרחק של פחות מדקדה בין ה-Z ל-P. עדיין המכפלה ה-Z ל-P צריכה להיות 8, כי אנחנו עדיין רוצים שהפאזה הזאת של 32.5 היא תוסף בתדר 8. ומשני אלה נגזר לנו המיקום של ה-P ב-14.6, והמיקום של ה-Z ב-4.381, וצריך לקבוע גם את K, ככה שבאמת ההגבר של... ככה שבאמת התדר קרוס אובר, סליחה, יהיה ב-8.
ובסיכום מוצאים ככה רשת קידום חליפית לרשת קידום שמצאנו בתרגול הקודם, רק שהיא מקדמת ב-65 מעלות ולא ב-60 מעלות. יופי. עכשיו נחזור לדרישה החדשה, שכנראה תביא לכך שנוסיף רשת פיגור. הדרישה מבקשת שהכניסה, שבמצב של כניסת ריצה, השגיאה של המצב העותמי תהיה קטנה מ-0.05. אז מה נעשה קודם כל? מה נבדוק? מה השגיאה כרגע? כן, אולי אנחנו עומדים בזה. אז בואו נבדוק מה השגיאה כרגע. אז אנחנו מוצאים את המקדם KV, שזה פשוט לעשות S כפול GH, כש-S שואף ל-0. אנחנו לוקחים את ה-H, כופלים את זה ב-G, מקרבים ל-S שואף ל-0, זה חישוב יחסית קל למי שיש מחשבון, ומוצאים ש-KV זה 5.8, ועכשיו צריך לעשות 1 חלקי KV כדי למצוא את השגיאה, זה יוצא 0.17. 0.17, פעם אחרונה שבדקתי, הוא גדול מ-0.05, ולכן דרישה 4 לא מתקיימת. עוד פעם, יש שתי אופציות, או להוסיף הגבר קבוע, או להוסיף רשת פיגור. אם נוסיף הגבר קבוע, אז נחרבש את כל התכנון שעשינו, כי האומגה קרוסאובר זז, והרשת הזאת הייתה מאוד, ה-K הזה הוא תוכנן ככה, שהאומגה קרוסאובר יהיה 8, ואם עכשיו נשנה את ה-K, אז יכול להיות שנשנה את האומגה קרוסאובר, ונצטרך עוד פעם לעבוד כדי להבין מה צריך להיות ה-K פה. אז בגלל שאנחנו לא רוצים לשנות דברים שכבר תכננו, מה שעובד לא נוגעים, נתכנן רשת פיגור שהיא פחות תיגע באומגה קרוסאובר בתקווה, ויותר תשפיע רק על הדרישה 4, בלי לפגוע בדרישות האחרות. אז כמה הגבר אנחנו צריכים להוסיף בתדרים נמוכים כדי לעמוד בדרישה 4? בערך פי 3 וקצת. כן, בערך פי 3, בערך היחס בין 0.17 ל-0.55, שזה בערך 3 וקצת, כמו שאמרנו. אז בואו נוסיף רשת פיגור כזאת, שהיחס בין Z ל-P הוא 3 וקצת, 3.5, זה מה שכתוב כאן, ואנחנו רוצים שהיא תהיה רחוקה מהאומגה קרוסאובר בדקדה. זאת הדרישה הזאת, שה-Z יישב 0.8, ומתוך היחס הזה יוצא שה-P צריך לשבת ב-0.23, אין K ברשת הזאת, ולכן זאת התשובה הסופית שלנו, למה היא הרשת פיגור. אבל עכשיו חייבים לבדוק, שאנחנו עדיין עומדים בדרישות 1-2-3, בלי שכתוב לנו הרי אפילו. כי מה המטרה? המטרה היא שנעמוד בדרישות 1-2-3-4 ביחד. אז אם עכשיו תכננו משהו ל-4, צריך לבדוק שלא פגענו ב-1-2-3 על הדרך. אז בואו נבדוק, כמו קודם, לא צריך לבדוק את הפאזה של GH ביחד, מספיק לבדוק רק את הפאזה של H, לראות כמה יורידה. בודקים את הפאזה של H בתדר קרוסאובר, 8. אגב, גם צריכים לבדוק ש-8 הוא עדיין תדר קרוסאובר, את זה אני מדלג, אבל יכול להיות שהוא בעצמו גם משתנה. נניח שהוא עדיין ב-8, אז בעצם הורדנו פאזה של 4 מעלות, פחות 5 מעלות למזלנו, אז המערכת שתכננו עדיין אפילו תהיה עם עודף פאזה של 54 מעלות. אני מזכיר לכם, קודם תכננו מערכת עם עודף פאזה של 65 במקום 60, ועכשיו יש לנו ממנה 61. היינו במינוס, חסר לנו 7 בכלל ליציפות, ואז עוד 53, היינו צריכים להוסיף כדי לקבל את העודף פאזה, בסך הכל אנחנו בסדר, זה מה שאני מנסה להגיד. אוקיי, אז לסיכום, יש לנו עכשיו בקר שהוא בנוי גם מרשת קידום וגם מרשת פיגור במקרה הזה. בסדר? זאת הייתה השאלה 2. תגיד, מה קורה אם היינו מקבלים את הדרישות בסדר הפוך? כאילו עד עכשיו זה תמיד כזה, K, רשת קידום, ואז רשת פיגור שלא תפגע במה שעשינו עכשיו. אם היית מקבל קודם כל את הדרישה ל... כשאתה מביאה אותך לרשת פיגור, ואז אתה צריך לרשת קידום, זה היה יוצא אותו דבר, כאילו? השאלה היא מתי הייתה מגיעה הדרישה לאומגה קרוסאובר, כי הרשת פיגור שלנו אמורה להיות רחוקה מהאומגה קרוסאובר. אז אם קודם תכננת רשת פיגור, כשלא ידעת איפה אמור להיות אומגה קרוסאובר, ופתאום אמור לך אומגה קרוסאובר, שיותר מדי קרוב לרשת פיגור, אתה צריך לתכנן שוב את הרשת פיגור. אבל אם האומגה קרוסאובר הוא מספיק רחוק מהרשת פיגור, אז אין בעיה, אתה יכול להמשיך הלאה ולעשות את זה גם בסדר ההפוך ולא לתכנן. אז כאילו, מה שאני מבין, אבל עדיף לעשות קודם כל את מה שמשפיע על הקרוסאובר. כן, פיגור מסתמך עליו, זאת אומרת, עדיף לעשות קודם את הקידור. כן, אתה יכול לעשות את זה בסדר ההפוך.
משום מה אנחנו תמיד עושים את זה לסדר הזה, אבל תכלס אין לזה... חוץ מהדרישה הוא אומר, קרוס אובר שצריך לוודא שהיא מתקיימת גם ברשת פיגור, נראה לי שזה בסדר. בסדר, אוקיי. טוב, תרגיל אחרון לתרגול זה ולתרגולי הסמסטר בכללם. טוב, נותנים לנו עוד פעם איזושהי תמסורת, נותנים לנו עוד פעם איזשהם דרישות, והפעם לא מבקשים שנתכנן את הרשת קידום או רשת פיגור שתעמוד בדרישות, אלא כבר אומרים לנו, מהנדס תכנן את זה בשבילכם כדי לעמוד בדרישות 1 ו-2, והוא תכנן את הרשת הזאת. יופי, פתרו לנו את השאלה, ייי, מה עושים? טוב, אז דבר ראשון מבקשים שנצייר את הבודה הסימפטוטי רק של הגבר, של התמסורת בחוג פתוח, כולל הבקר הזה, זאת אומרת של G כפול H. טוב, לצייר בודה אנחנו מקווה שאנחנו כבר יודעים, מה קודם כל אנחנו צריכים למצוא לפני שמסורתים את הבודה? כדי לסורת את הבודה? קווים ואפסים. קווים ואפסים. אז איזה קווים ואפסים יש לנו ב-GH? מינוס 1 3 פעמים, ומינוס 7 פעמיים זה הכתבים, ומינוס 1 פעמיים זה הפסים. כן, אז אפשר מראש כבר להגיד שבבודה הפסים והכתבים האלה יצמצמו אחד את השני, נשאר רק אם כאילו כל ההשפעות יצטמצמו. אז אפשר להגיד שיש לנו קוטב אחד יחיד במינוס 1, וקוטב כפול במינוס 7, מספיק טוב. ולסרטט את הבודה הזה, כן, יש לנו קוטב יחיד ב-1, שגורר אחריו ירידה במינוס 20 דיבי לדקדה, וכאן יש לנו עוד שני כתבים, ככה שסך הכל הירידה אחרי הברך ב-7, יהיה מינוס 60 דיבי לדקדה. כשהוא רק יגבר, אז רק יגבר, חסר לנו רק להבין מה הגובה של הדבר הזה, כן, אנחנו צריכים לפחות תקודה אחת לחשב כדי להגן את כל הדבר הזה. אז כאן, עוד לפני שבכלל עשיתי משהו, סרטטו ישר שבאמת ההגבר באומגה 4 הוא 0 DD, כלומר ההגבר הוא 1, כלומר זה התדר קרוס אובר, כי הניחו שהמהנדס הזה יודע באמת לעמוד בדרישות שביקשו ממנו. כן, אבל אנחנו לא נאמין למהנדס הזה, אנחנו באמת נבדוק שזה התדר קרוס אובר. אז אם תחשבו, ותציבו אומגה שווה ל-4, אתם צריכים לבדוק ולמצוא שזה באמת התדר קרוס אובר, כן, תציבו מחשבון פה ותמסורת, ותגידו לי אם זה באמת אחד או לא. בכל אופן נחשב עוד נקודה למרות שבתחס לא באמת צריך, כאן בתדרים נמוכים, זה יותר קל, כשמציבים פה 0 בתמסורת זה פשוט יצא 268 חלקי 1 כפול 7 בריבוע, כלומר חלקי 49, שזה יוצא בערך 5.5, שזה ב-DB 14.7. אז הגובה של הקו הזה זה גם 14.7, זה עוד משהו שאפשר להגיד עליו, על הבודה הזה. טוב, אז עשינו את סעיף א', יופי. שמה עשינו את זה? כנראה בשביל הסעיפים הבאים. מה שואלים בסעיפים הבאים? אז עכשיו מוסיפים כל מיני דרישות. דורשים עכשיו גם ששגיאת העקיבה תהיה קטנה מ-10% לכל כניסה סינוסית בתדר קטן מאומגה שווה ל-0.4. כן, שואלים שאלה על עקיבה טובה. אתם זוכרים מה זה אומר עקיבה טובה? מה זה אומר על תחום אסור או תחום מותר על הבודה? ראינו את זה בתחילת ה... עקיבה זה אומר שיש הגבר גבוה. כן, אנחנו רוצים הגבר גבוה ותדרים נמוכים. אסור שהבודה יעבור באיזשהו מלבן כאן. צריכים להיות גבוהים מאיזשהו ערך. ואיך נמצא אבל האות, לא? מה? ואיפה נמצא האות? אם הוא נמצא בתדרים נמוכים, אז... כן, אז ביקשו מאיתנו כאן תדר נמוך מאומגה נקודה... מאומגה שווה 0.1. זאת אומרת, אם זה 0.1, אז צריך בכל תדר שנרות מכאן להיות באיזשהו הגבר מספיק גבוה, כדי שיהיה לנו עקיבה טובה. טוב, אז זה בדיוק מה שהם רוצים שנעשה, הם רוצים שנצייר את האזור האסור הזה, שנובע מהדרישה הזאת. טוב, אז בואו ננסה להבין ביחד מה צריך לעשות. אז הם רוצים שגיאה קטנה מ-10%. שגיאה קטנה מ-10% זה אומר שהתמסורת של ES חלקי R צריך להיות קטן מ-0.1, מ-10%, אוקיי? אז תמסורת של מ-R ל-E, אני מניח שאתם יודעים למצוא, כבר עשינו את זה הרבה פעמים בקורס, זה הדבר הזה,
זה אנחנו דורשים שההגדר של זה יהיה קטן מ-F.1, בתדר שקטן מ-F.4. אוקיי, אז קודם כל הם בודקים אם המערכת שלנו מקיימת את הדרישה הזאת, למרות שזה לא משהו ביקשו בשאלה, אבל סתם, לצורך העניין, הם אומרים, טוב, אצלנו במערכת, אם מסתכלים על עבודה אסימפטוטי, ומניחים שבאמת ההגבר כאן הוא קבוע מתחת לאומגה 1, אז ההגבר הוא 5.5. אם נשים כאן, במקום הדבר הזה, 5.5, מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל 0.15 בערך, שזה גדול מ-0.1, כן? השגיאת עקיבה היא של 15%. זאת אומרת, כרגע המערכת לא מקיימת את התנאי הזה, זאת אומרת, האזור האסור הוא כנראה מעלינו, איפשהו, אנחנו בתוך האזור האסור. אז בואו נבדוק איפה בדיוק צריך להיות האזור האסור, אז בין הסתם צריך ש-GH יהיה 9, או גדול מ-9, כדי שהשבר כאן יהיה עשירית או קטן מעשירית, כמו שנדרש להיות קטנים מעשירית. 9 במונחי DB זה 19, כן? 20 log 10, 9 זה בערך 19. אז זה אומר שהאזור האסור נראה ככה, שהצלע הזאת יושבת בתדר המרבי, 0.4, והצלע הזאת יושבת בהגבר שצריך להיות מעליו, שזה 19. כלומר, כרגע חסרים לנו כדי באמת לעמוד בדרישה הזאת 4.3 DB, שזה 1.64 במונחי הגבר רגיל, לא DB. אוקיי? אז עכשיו אומרים לנו, יאללה, אז תפעלו, אתם יודעים מה עכשיו צריך לעשות? תוסיפו רשת תיקון שתרים לכם את האזור הזה למעלה. כן, איזושהי רשת פיגור שתיתן לנו כאן את ה-4.3 שחסרים לנו. זה מה שהם מבקשים, שכמה שפחות תפגע באומגה קרוס אובר. אוקיי? אז בואו נעשה את זה. אז אחלה, אז אנחנו היינו רוצים לבחור מה? איפה היינו רוצים שישב ה-Z ואיפה היינו רוצים שישב ה-P? תזכיר לכם, יש לנו כאן איזושהי... Z יושב לצד הלפני. היינו רוצים שה-Z יישב איפשהו באזור של 0.4, כדי שאנחנו נהנה מההגבר הגבוה בכל התחום תדרים עד 0.4, ואחרי זה ננחיץ את זה גם שיותר לפני האומגה קרוס אובר. הבעיה היא שהכל כאן הוא מאוד מאוד מאוד... סליחה, זה ה-P. זה הזה, שהכל כאן הוא מאוד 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 צפוף. אז איפה שהיינו רוצים שה-P יהיה, זה כבר דקדה לפני האומגה קרוס אובר, ודקדה לפני הקרוס אובר כבר ה-Z צריך להיגמר. אז אנחנו כאן במצב מאוד מאוד לחוץ, וכנראה שאם אנחנו נעבוד ככה, אז השינוי שיגבה בתדר 4 בפאזה יהיה יותר גדול מ-5 מעלות, כמו שאנחנו רגילים. אבל אין ברירה. אז מה שעשו כאן זה לקבוע את האפס בערך ב-1, כן, שזה מאוד קרוב כבר ל-4, אבל אין ברירה. זה כאילו פחות מדקדה לפני ה-4, ולא כמו שלמדנו, אבל אין ברירה. וכדי לקבל את ההגבר הרצוי של ה- 4.3 dB, או ה-1.64, מזה נובע ה-P שצריך להיות 0.52. אז קיבלנו בסך הכל את הרשת הזאת שיש לה Z ב-1 ו-P ב-0.52. עכשיו צריך לבדוק שאנחנו באמת עדיין דרשות 1 ו-2 מתקיימות, אז עוד פעם צריך לוודא שהאומגה קרוס אובר זה עדיין 4, כי יכול להיות שגם ההגבר השתנה ולא רק הפאזה השתנתה. תגיד, אבל איך אם, כאילו, רשום פה, אם נבחר את ה-0 ב-0.4, אז מקירוב בעוד אסימפטוטי נקבל את ההגבר, כאילו, לא מה שרצינו, 3 דיבי פחות ממה שרצינו. איך הם יודעים את זה? בלי לחשב את זה? תכף אני אדבר על זה, אוקיי? אני רק אסיים ואז אני אדבר על זה. אז כשבודקים באמת איך הפאזה משתנה בתדר 4, תדר שאמור להיות יותר קרוס אובר, מגלים שזה יותר מ-5 מעלות. כי מה לעשות, הכננו את הרשת פיגור יותר מדי קרוב לרשת לאומגה קרוס אובר. ולכן אנחנו כבר לא, יש מצב שאנחנו כבר לא עומדים בדרישות האלה. ומה שמציעים כאן זה לתכנן עוד פעם את הרשת שתכנן המהנדס הזה, לא להשתמש בתכנון שלו, אלא לתכנן את זה ככה שיהיה כאן
במקום רשת שתיתן עודף של 45, היא תיתן עודף של 45 ועוד איזה 7 מעלות, לפחות. אבל גם את זה אנחנו לא עושים. עכשיו, לגבי השאלה ששאלת, אז ככה. אז אם אנחנו היינו מוסיפים כאן רשת שנראית ככה, מבחינת הבודע האסימפטוטי שלה, אז אנחנו יודעים שבחיים האמיתיים ההשתנות היא לא חדה, אלא ההשתנות היא רציפה. עכשיו, בדרך כלל מה שקורה, אם יש לי מערכת שיש בה רק 0-1 או קוטב 1, אז תמיד המרחק הזה שבין השפיץ שיצא לנו בעבודה הסימפטוטי לבין המיקום האמיתי, הוא 3 dB, שזה שווה ל-1 חלקי שורש 2. עכשיו, כשיש מערכת שהיא יותר מסובכת מסתם קוטב יחיד או אפס יחיד, ושיש בה עוד כל מיני כתבים ואפסים שמאוד קרובים לקוטב האפס הזה, זה יכול להשתנות. אבל אמרו, פחות או יותר, זה ייתן לנו מינוס 3 dB. אז לכן הם לא רצו לקבוע ממש את הדרך שתהיה כאן, כי אז הם פחדו שלא נוסיף מספיק עיבר בתדרים גבוהים, כן? כי הבודע האמיתי, העיבר האמיתי שנוסיף יהיה קטן יותר ממה שתכננו. לכן הם טיפה רחיקו את ה-P מכאן. כן, במקום שהוא יהיה 0.4, הוא יצא 0.52. כדי לא להיות בתחום הבעייתי שבו אנחנו באזור הזה. כן, להיות באזור הזה, הם רצו, לפני הברך. מין משהו כזה. בסדר? ואני חושב על זה, לא יודע. אוקיי. בכל מקרה, אם יש שאלות, כמובן מוזמנים לשאול גם עכשיו וגם אחר כך. טוב, אז מבחינת חומר, סיימנו להעביר את כל מה שצריך להעביר. יש עוד חומר שהוא רק, עברתם עליו בהרצאות, ואין עליו בגבול, שזה בעצם בקרה במערכת בזמן בדיד. ולכן גם ישאלו עליו שאלות בהתאם, שהוא לא היה בתרגולים. המבחן, אני מניח שאתם קצת יצא לכם לשמוע, הפורמט שלו הוא קצת שונה בשנה האחרונה, עד השנה האחרונה היו 3 שאלות מאוד גדולות, עם המון סעיפים, הייתה בעייתיות בפורמט הזה, למעשה בכל פורמט יש בעייתיות, יש דאונסייד ויתרונות, אז הבעייתי בפורמט ההוא שהיה נוגע הרבה שנים, זה היה שהסעיפים היו תלויים אחד בשני, ואז אם מישהו התחרבץ לו סעיף ראשון בשאלה, אז חבל על השאלה, מה שנקרא. ועכשיו יש פורמט אחר, שיש בו כמובן גם את החסרונות והיתרונות שלו, שבו יש 20 שאלות שהן לא תלויות אחת בשנייה בכלל, שאלות שהן יחסית פשוטות, כי אי אפשר להגיע לרמת מורכבות יותר מדי גבוהה, גם אם אפשר לבסס סעיף על סעיף. והבעיה היא שזה 20 שאלות, כן? זה הרבה שאלות. אז גם בעבר וגם עכשיו צריכים להיות מאוד מאוד נאמנים במכניקה של הקורס, זאת אומרת, ולעשות את כל החישובים מהר מהר במחשבון, לדעת לחשב פאזה מהר במחשבון, לדעת לחשב גבר מהר במחשבון, לדעת איך לפתור משוואות ריבועיות במחשבון שלכם, בקיצר, להכיר ולא את המחשבון שלכם, אם זה מחשבון שאפשר להכניס בו גם מספרים מורכבים, אז תהיו על זה, אם זה מחשבון שאפשר לפתור ממנו בו משוואות שהן יותר רבות מסדר שני, אז גם כן, תבדו איך עושים את זה לפני המבחן ותתאמנו, וכשאתם פותרים מבחני עבר על אותו מחשבון שבו תעבדו במבחן. תכירו את המחשבון, זה יצא טובה במבחן הזה לדעתי, כדי לפתור אותו בזמן סביר, יש המוני חישובים במבחן. מבחינת מבחנים שאפשר לעבור עליהם, אני לא יודע כמה מבחנים מהסוג הישן יהיו טובים, אני לא רוצה להגיד לכם לא לעבור עליהם בכלל, אין יותר מדי מבחנים מהסוג החדש, את די מהר הם יגרו לכם. אז קודם כל, ברור שכדאי לכם לראות את המבחנים שכבר היו מהפורמט החדש, ואם יש לכם בהתאם לזמן לעבור כמובן על כמה מבחנים מהסוג הישן, כמובן, אני תמיד בתואר ראשון, לפני שהייתי עובר למבחנים, הייתי עובר על כל החומר, תרגולים הרצאות שהיו, אבל כמובן שזה בהתאם לזמן שיש לכם תקופת המבחנים. אני לא אגיד לכם איך להתכונן, כל אחד יש לו את מה שהוא רגיל אליו ומה שהוא יודע שטוב לו. אז אני מאוד מקווה שנהניתם בקורס, שהוא לא היה
כן. שאלה רגע לגבי המבחנים, אם אתה עובר נושא. זה יהיה בסוף בזום? וואלה, לא יודע. כאילו, אני שומע הנחיות בתקשורת מסוימות, שומע הנחיות מהטכניון אחרות, אני לא בטוח אם הטכניון עדיין סגור על עצמו, אני איתכם כרגע, אני לא יודע יותר מכם, אין לי מידע פנימי. זהו, אז נראה מה יהיה, אני מושג. כנראה שגם אם המבחן יהיה בזום וגם אם הוא יהיה באופן פיזי, הוא יהיה באותו פורמט של 20 שאלות ו-3 שעות. כנראה שהפורמט לא ישתנה אם זה יהיה בזום או לא, אם לשם חתרת. זהו, אז אני מקווה שנהנתם, מקווה שלא היה מעיק מדי וטכני מדי, מקווה שגם נהנתם בקורס, וזהו, בהצלחה. תודה רבה, תודה על ההשקעה. בבקשה. תודה רבה. תודה. בבקשה, בהצלחה.